אנחנו לומדים את קלו קלו רגליים, ריקוד של תמר אליגור, זוגות במעגל, לרקוד את הריקוד בכלילות, רגל ימין קדימה ורגל שמאל אחורה, העברות משקל תוך כדי ניטורים, תמר קוראת לזה רגל מגרשת רגל, ואנחנו מתחילים ב-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, נשארים במקום עם זה, מתקדמים, 4 פציעות ריצה, רות, 2, 3, 4, שני ניטורי הקשה, ימין, שמאל, מסכלת. כל החלק, החל, ו... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, רות, 2, 3, 4, הקשה ועוד דפה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, רות. הקשה ואחד מול השני, סיום חלק ראשון. חלק שני, בנות למרכז, בנים החוצה. שתי צדות צימוד ורוץ רוץ קפוץ, כבר היינו בזה היום, החל ואחת סגור, שתיים סגור, רוץ ורוץ וקפוץ, אחת סגור, שתיים סגור, וגדול להתרחק, אחת סגור, שתיים סגור, רוץ רוץ קפוץ, בפעם השלישית מסיימים אחד מול השני, יחד אחיזת מותן ויד שמאל למעלה, נסתובב בשמונה צדי ריצה, החל ורוץ, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, זה כל הריקוד. בואו ניקח אותו עם המנגינה.